ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אבא שלי בן 80, הוא נולד בתקופה בה היה היישוב העברי בארץ ישראל קטן ועני, ועם גדילתו גדל גם היישוב. בהגיעו לבגרות הוקמה המדינה. החיים של אבא מייצגים את ההיסטוריה של התנועה הציונית. לאבא בנעוריו היה חלק בהקמת המדינה, והיה פעיל בתחומי העשייה השונים במדינה. בהתיישבות כחקלאי, בביטחון כחייל וקצין קרבי, בעיצוב העתיד כמחנך ואיש ציבור. כשהגעתי לגדרה אז ראיתי בחור שצעיר תוסס והילדים קופצים עליו ואוהבים אותו. זה היה פופולרי מאוד. הילדים מאוד אהבו אותו, גם המורות, מאוד אהבו. אבא הוא איש של אנשים, הוא אוהב אנשים ואנשים אוהבים אותו. אני הולכת עם אבא לטייל, לעשות קניות בשוק או להסתובב ברחובות בקניון או משהו, אז אנחנו יכולים לראות לפעמים אנשים עוצרים אותו ואומרים המנהל יהודה, המנהל יהודה, והאנשים האלה, הילדים האלה הם בני 60 או משהו כזה שעוצרים אותו ואתה זוכר אותי, אני הייתי תלמיד שלך בגן יבנה, בכל מיני ככה מקומות, הם זוכרים אותו, זוכרים אותו באהבה. אביו עלה כפועל, התחתן עם יקרה, היה חקלאי. בתחילת שנות ה-30 כשהחלה התעשייה היה לו מפעל בטון. הוא היה הגזבר של השיווק המשותף של תוצרת חקלאית בגדרה והשתתף בהקמת סניף הבנק הראשון בגדרה. שאני חבר של יהודה עד היום והיינו חברים כל השנים, גדלנו ביחד, קודם לא באותו רחוב, אחר כך אפילו באותו רחוב. היינו במכבי צעיר, כולנו היינו מדריכים במכבי צעיר, כל פעם שאחד החליף את השני, היינו חברי הגנה מגיל 14. בגיל הזה שאני מדברת, 11, 12 או משהו כזה, אני אותו זוכרת שהיה בעל אדם. היה לו כלב וילי, אם אני לא טועה. הכלב ביה, אז ידעתי שיהודה מחפש אותי. אבא שלך אהב לרקוד, זה לא אהב להישאר עם כלב. קודם כל הוא היה חתיך, לא נורמלי. כן. היה חתיך, חתיך. ואז הוא היה מדריך. שלי, וזה מתבלבל בין מכבי ולהגנה, אצלנו זה היו אותם האנשים. ואני עוד זוכר דבר אחד, שהיינו ילדים, שהלכנו, כאן הלכנו בבריכה של הפרדסים, של בילו, הלכנו להתרחץ. גם אבא שלך היה שם, והשארנו את הבגדים למטה. ובא שמול הדוד, לקח את כל הבגדים. אתה שואל איך אני הייתי, הייתי די שגת גדול. הם טענו שאני מתעסק עם כל הבנות. ניסית את הילדים להכות אותי, והם קינו קצת, וזה לא היה נכון דרך אגב. שלם היה להם ברחוב משמונה בנות. בלילות הקיץ היינו יושבים על הספסל של לובצקי, סוחבים קושרים חגורה לחוט. תאורה עוד לא הייתה, כשהיו הולכים אנשים, אז היינו סוחבים את החגורה עם החוט. והיית רואה בריחה וצעקות נחש נחש. עד שפעם עשינו את זה לאיזה קצין אנגלי והוא הוציא אקדח וירה בחגורה להרוג את הנחש. מין משחקים שהיה להם מנוע שהם מקחים את זה ככה. לקחנו ארנק, היו אז ארנקים גדולים, שמנו בפנים את המכשיר הזה שברגע שירימו אותו אז יתחיל לפעול. מה אלוהים עוזר, אחד על חמור גדול שהיה לו, קפריסאי, רוכב על החמור מהבית לאטליז ורואה את הארנק. אוי, יורד, מצא ארנק, יופי, מרים את הארנק וזה מתחיל להרעיש, והוא זורק את זה, רץ, זרק, בומבה, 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 בומבה. ומשה היה מביא את הפעם, ואחר כך הוא היה רץ למטה, הוא היה נמוך. הוא היה?
יותר נמוך משמואל ברגליים עקומות. לא יודע, רגליים עקומות. כן, רגליים עקומות. אבל הוא היה נכנס למטה. הוא היה נכנס ומכוון. ומכוון ומכיר את הכל. וזהו, אלה היו שיעורי הסקס הראשונים שלנו. מה שנקרא חינוך מיני. חינוך מיני, זהו. אנחנו היינו חברה סקוטים ואספנו כובעים האוסטרליים, כשהיו שיקורים, אספנו כובעים. היו אוסטרליים בגדרה. כן, היה מחנה גדול. אנחנו, המדים שלנו היו נעליים גבוהות עם גרביים עם פטס, קרסוליות שאז היו קושרים את זה. ובגרב היה לנו סרט, שני סרטים. כמו שהיו החיילים הסקוטים היו הולכים, גם אנחנו היינו הולכים כחיילים. הייתי במכביה הראשונה, היינו. היית במכביה הראשונה? היית לכם מופע איפה. הייתה ילדה עם אלה. רות חלפין, את הגדה. היינו לוקחים בשבת אוטובוס. היינו מגיעים, נסים ליד איפה שהקבר למעלה, של יונה הנביא. היינו נסים. מגיעים לחולות, למה הם יורדים מהאוטו, דוחפים עד הים, והיינו מלחצים, דוחפים אותו חזרה, ומשלים הביתה. אחר כך הלכתי כוס ממקפים של ההגנה. בן זוגו באימוני קפאפ וג'יוג'יצו היה אריק שרון. אחר כך אריק ויהודה שיתפו פעולה בליברלים ובליכוד. אנחנו סידרנו אותם, גם אורי וגם אני, שהלכנו לקורס, התגלחנו. כל הסערות היינו כרחים. אז ככה שבחגילים שיצאו לתפוס סערות ולמשוך, לא יכול לעשות לנו שום דבר. חזרתי, הייתי מדריך פה בגדרה, בארטוביה, קריית גת. היה צריך ללכת לשנת שירות. אנחנו במכבי לא רצינו שאנשים שלנו ילכו לפחמה. היה שמאלני. ואני הייתי מדריך בהגנה, אז הלכתי להיות חיים יותר. כדי לקבל מסכורת מהממשלת המנדט, 6 שעות לחודש. היה הקצין האנגלי הזה. טיילור. טיילור. אז פעם הוא בא לתחנה ובדק את הנשק, וידע שחברי ההגנה מתאמנים עם הנשק הזה. אז האנגלי אומר לזה שם, תגיד לחברי ההגנה שהם לוקחים את הנשק לאימונים שינקנו אותו. העירו אותנו בשתיים בלילה. הגיעה אוניית מעפילים, שבתא לוז'ינסקי, צריכים ללכת לקבל אותה. באנו לבית הכנסת, ליד בית הכנסת עמדו כבר אוטובוסים. אני חושב שכל החבר'ה, יהודה וכולנו היינו, עלינו על אוטו, סרבו אותנו לניצנים. המפקדים אמרו תנו את הדוד שלא יזהו אתכם. נתנו את התעודות זהות, וירדנו לים. המעפילים שידעו לשחות קפצו בעצמם לים, אלה שלא ידעו לשחות גררנו חבל מהאונייה לחוף. חלק גדול מהמסעיות שחיכו להם על החוף הסתלקו מיד מהחוף. עד שעבר אווירון וכנראה ראה אותנו ואז הזעיקו את הצבא הבריטי מהבסיס הצבאי שהיה לא רחוק משם ואז תפסו את כולנו, את הישראלים, את הפליאמניקס שהיו מפקדי הפעולה העלו אותנו בכוח לאונייה שלהם, הסיע אותנו לקפריסין, גם לאונייה לא עלינו ברצון, עם מכות, עם מריבות, עם דחיפות, קיבלנו מכות, נתנו מכות, גם בהורדת האונייה, בהורדה בקפריסין הלחמנו על חיינו, אם אפשר להגיד את זה במרכאות. לרדת אמרו לנו, אתם לא יורדים, עיקו אותנו, לא רצינו, זרקו לנו גז, הרבה זמן לא יכולנו להחזיק מעמד והיו מוכרחים לצאת החוצה. למעשה במחנה לא היה לנו מה לעשות ולא יכולנו בשום דבר להילחם, הדבר היחידי שהיה זה לחפש קצת אוכל וזה. כמה זמן הייתם שם? 3 שבועות היינו. אתה מקבל מהפנסיה? גם כן, בגללו. את 3 שבועות שלא הייתי בבית, הפרה המיתה ועגל מת וכל הדבר, היה חורבן למשק היה. שימושי ופנינה באו ואמרו שהם רוצים להתחתן אז הלכנו למשת הורים ואז אבא של פנינה חיים אמר לי שהוא הגיע באוניית המעפילים שבתא לוז'ינסקי שנחתה בניצנים ואז השמחה הייתה גדולה מאוד אמרתי לו בוודאי אני הוא זה ששכרתי אותך על הכתפיי ואז באו מההגנה הביתה להורים לקחו את כל הבגדים שלי כל הציוד והחזירו ועשו שהשתחררתי שבוע לפני נשק קפריסין אני השתחררתי מהנוטרות. אני שחזרתי מקפריסין וראיתי שאני כבר לא נותר, יש בעיה, מה אני אעשה? ואז קיבלנו מכתב
פרופסור דינור, יש עלייה חדשה וצריכים מורים. יש פנימיה בירושלים, לכל מי שרוצה ללכת, יהיה בפנימיה. אמרתי, להיות בירושלים, והלכתי ללמוד הוראה בסמינר. זה היה לגמרי טבעי ששלושה בחורים משלוש מושבות עתיקות, באופן טבעי גרנו באותו חדר. ומיד פירקנו את הפעמון של הכניסה וכתבנו שם פלג מים. מה זה פלג מים? פאפנהיימר, לרנר, גרבובסקי, מוישה יהודה מנחם. כל הבניין קראנו לו על שמנו. כמובן סתם השתלטנו. עד היום יש שפוגשים אותי ואומרים אתה פלג מים. היה לנו חדר שגם ערכנו כל הזמן ולא לקחנו את הלימודים יותר מדי ברצינות. נוסף לכל זה, זה היה ספטמבר 47 ומיד בדצמבר כבר התחילה המהומות בירושלים. בין כ"ט בנובמבר ל-15 במאי נקראת המאורעות. היום זורקים אבנים, אז היו גם יורים וגם זורקים אבנים. לא מכינים שיעורים, באותו זמן אמרנו היינו עסוקים לשמירה לימין משה, והיינו שם אלו נעמדות על הגג או לאימונים בחוות ה... אם הייתה פעולה קראו לי, אם לא הייתה פעולה הלכתי ללמוד. אחרי הקרב בבית צורי הגעתי בשמונה לירושלים, התקלחתי והלכתי לסמינר. שגם הלימודים לא היו מסודרים. אז זהו שזאת הייתה תקופה של לימודים ולא לימודים. לי הייתה מחלקה של כיתות י"א. מתלפיות מזרחה, חגר ארנונה, כל האזור הזה היה בפיקוח שלנו. הם כבר קיבלו את האימונים גם בנשק וגם היו ודאי בוגרים כדי להיות בשמירה. כשבאו החיש מתל אביב, אז איתם יצאנו לפוצץ את תחנת הקמח. היו סימפזה, אה? בדיוק. זה לא היו יחידות אורגניות ממש. האום נקרא להצביע. Egypt? No. Soviet Union? Yes. United Kingdom? כולנו יצאנו בתהלוכה לכיוון מרכז העיר. אותנו לימדו האמריקאים שהיו אז בירושלים את השיר ג'ינגו בלס. בסביבות 10 כבר קראו אותנו לאזור הזה של הג'נרלי, כי שם התחילו לשרוף חנויות של יהודים. אנחנו כולנו היינו אנשי כפ"פ, קרב פנים אל פנים עם מקלות, אז באנו לגרש אותם עם המקלות, וזהו, ככה נגמר הכ"ט בנובמבר. נשק לא היה לנו, ואנחנו היינו משרתיות. בשטח הירק, כן. בשטח הירק, סלעים, ומעבר אליו הכפר הערבי שכבדר, היינו צריכים להתרחק מהבתים, ואז היינו לוקחים איתנו, לפעמים, גם בנות שיהיו איתנו בשמירה. כן. ואם שמלכה אמרה, אז הייתה מומחית לכוכבים. הם לא מוכרים לכוכבים, זה מה... מוכרים לכוכבים זה מנשכב על הגב ונסתכל למעלה? לא, לא, עד כדי כך לא הגענו. היינו מסתכלים מהסלעים בישיבה, והיינו גם מתרחקים קצת אחד, זוג אחד מהזוג השני. ובשביל לשמור על שטח גדול. כן. וזהו, זה היה אזור בינוי. גם שמירה וגם בינוי. קיבלנו של לילה כזה בשמירה, קיבלנו חצי בירה. נהרגו 16. איך זה יצא שהלכתם ביחד לפעולה כזו? אני חושב שאני אמרתי ליהודה שאני יוצא, שאני יוצא לנווה יעקב, אז הוא אמר גם אני יוצא. והלכנו יחד לתנובה, שם היה מקום ההתכנסות ברוממה, ונועם גרוסון אומר לי, אנחנו נצא בשמונה בבוקר, אנחנו נשען, נתקלח, נבוא בשבע חזרה. הם יצאו בחמש, באנו עם התרמיל, עם הכל, כבר לא היה אף אחד. אולי הרווחנו את החיים בהתחכמויות שלנו.
זה עלה ב-16 קורבנות. בסך הכל יצאו 19. כך עד סוף מרץ. בסוף מרץ אמרנו, אם סוגרים את הסמינר, אנחנו צריכים גם לגור באיזה מקום. אז נעבור, נחזור הביתה. אז למחרת שהגעת לגדרה, נסעת לתל אביב והתגייסת מחדש. שמעון יער היה המפקד של המיליציה. הוא היה נוסע בבוקר לקריה. הוא לקח אותי ואני התגייסתי. הכניסו אותי פה להיות במשוריינים. כשאנחנו היינו מלווים את השיירות מרחובות לבאר טוביה. כבשו את מרר, אז אנחנו היינו הבטחה. לחבר'ה שבאו מלמעלה. היה איתך כלב. כן, הכלב לילי, שאין לו מדברת עליו. הוא היה נוסע איתה במשוריינים, זה היום הסנדוויצ'ים האלה. פעם אחת בתוך הכפר הערבי, איזה? ברקה, ליד חדו שמה, הוא קפץ מהמשוריין. בחוצה. נו, אז צריך היה לעצור. באמצע הכפר. באמצע הכפר, ולהעלות אותו. ירדת מהמשוריין? ירדתי ונאספתי אותו, מה קראנו לו, הוא בא. וזהו. כמה זמן הוא נמשך? 5 דקות, 10 דקות. הרבה זמן. טוב, עד שכל העסק... זה לא היה נוח לעצור שם בכפר. זה לא היה נוח לעצור, ברור, אבל אפשר לעצור. כבשו את מרר. אז לא היה צורך וזה נגמר. ואני גם אז עברתי... כשנכנסת לגדוד 53... עברתי ישר למסייעת, לנשק הכבד שהיה. לצבא התגייסתי כסמל. והפוגה הראשונה יצאנו לקורס של בזו, ציני בזו. ישראל טל היה מפקד הקורס של הבזו, של המקלעים, ואבנר היה של המרגמות. איזה אבנר? אבנר בן שף. אבנר בן שח. טוב, זה היה קורס שנמשך 3 שבועות או חודש. עד שנגמרה הפוגה. ואז קיבלנו את הבזות. הרגת פעם מישהו או אתה חושב שהרגת? כל המלחמה. אני הייתי מפקד על יחידה של מכונות יריעה. ואנחנו יורים למרחק של קילומטר. אם מישהו נפגע או לא נפגע, אף כדור לא חזר להגיד לי. פגעתי או לא פגעתי. היה משלט מון נגבה, כפר ערבי, איבדי. והמצרים כבשו אותו, והקיפו את נגבה, כבשו אותו. זה היה מטור נגבה. כי זה מטור, שם היו תותחים של 6 פאונדרים. בלילה תקפו אותה בגדוד 52 או בגדוד 51, תקפו את ה... מוצב את המשלט הזה וכבשו אותו. אז אחרי הצהריים אומר לי ברוך הפרופסקי שהוא היה הסמך מנפי שלי, אומר בו עם בזה ועוד 3 אנשים, ניסה למוצב שנכבש לקחת משם תותחים. טוב, נסענו לקחת תותחים, הבאנו תותח אחד וחזרנו חזרה. הוא היה גלגלים. גלגלים, 6 פאונדרים. ונסענו לקחת עוד אחד. ואז התחיל, זה כבר היה לפנות ערב, התחילה שוב התקפת נגד סוויסרים. התקפת בערב? בערב התחילו. אז ברוך אמר לי, תרד עם הבזה שלך. ותישאר כאן איתם. בבוקר אנחנו נאסוף אותך, ייגמר כל העסק. מה שאנחנו הרבצנו אז כדורים. והיית גם את המורים או שכבר... לא, באו טנקים מולנו. אז ירדנו כלפי הטנקים, באו מבין נגבה לאיבדיס. באו בזה, וגם מטוס סובב וירה עלינו. אז היה מוצב, ו... לא היה שמן, הפזות רתחו, לא היה שמן, אז... הם היו מקורות בשמן, לא במים? לא, בשמן. אז לקחנו ופתחנו קופסאות סרדינים מאמנות קרב. היינו צמחור את השמן, היינו מכניסים לתוך הפזות. בבוקר הם באו לחקרו אותי בחזרה. זה היה הקרב היחידי. בכל מותם את הסיכרור שאני הרמתי. ו...
בגדוד 53 היה עדר בפעם בערוץ. ואז לקראת יום העצמאות לקח השלם ומחר כמה פרות בתל אביב וקנה בכסף הזה, הוא קנה לנו בגדי גברדין. היה לנו בגדי א', בגדים, מבריקים, גברדין, ו... נראיתם כמו חיילים. ונראינו כמו חיילים. יש יום עצמאות, אנחנו מתלבשים בבגדים היפים, והולכים, נוסעים לתל אביב, יום עצמאות, כולם נמצאים בתל אביב, לחגוג. אנחנו נפגשנו במצעד הראשון של הוצאת. תל אביב עם דורי. פתאום אני פוגש את יהודה, הוא היה סמל ראשון, הוא לוקח את הפלאפל ושם על הכתפיים ואומר לי בוא, קצין גבוה, רב סרן. אז בחור בן יהודה, בבית השלישי מול הבמה, אני אומר מנחם בוא ניכנס לבית הזה. אני שם את הדרגות על הכתף. על הכתף של הרב סרן, הרב סרן זה היה מגד, חוף העיר, מגד, ועודים למעלה, תופקים בדלת ושואלים אם אנחנו יכולים להיכנס, לשבת אתכם במרפצת. כן, כן, ומדברים, אז אני אומר, אני מגד מגיבתי, והחבר שלי הוא במטה הכללי, ואני שואל, כל כך צעיר וכבר מגד, רב סרן, אני אומר כן, בגבעתי, או שנהרגו, או שעלו ללבות. בקיצור, המצעד מוצא. אנחנו אומרים להם תודה רבה, יורדים, אני מוריד את הדרכות, וממשיכים לטייל. בשעות הצהריים, פתאום הופיע אופנוען מצרי, במהירות. וחצה את המחסור, עבר את הסדר הזה, לא הצלחתי לראות בו, או ירו עליי, והוא הגיע לבית שלי. מהסמינר נשלחתי לרמת גן, שלושה חודשים להחליף מורה שיצאה לחופשת לידה. כן. מנהל שהוא מאוד היה חביב מנדלסון, שממנו למדתי הרבה, וזה כנראה גם השפיע כל צורת הניהול שלי בבתי הספר. היה תומך כל הזמן במורים, לא נוקשה. ישיבות המורים היו אצלו בבית הפרטי ולא בית הספר, כדי שזה יהיה יותר בלתי פורמלי. בגדר הבינתיים, כשנודע שאני בא להיות מורה, החבר'ה סמכו הגדולים, המדריך שלנו יבוא להיות גם המורה. הם הכינו לי קבלת פנים ואני הכנתי להם קבלת פנים. כשנכנסתי לכיתה היה רעש, בשמחה שהמורה בא. דבר ראשון מה שעשיתי, אמרתי גילה החוצה. גילה החוצה. הילדה נדעמה. אבל אמרתי החוצה, אז היא יצאה החוצה ונהיה שקט. כשאני יוצא בהפסקה, הגברת עומדת בצד ובוכה. אתה חבר שלי ואתה העלבת אותי, איך אתה מוציא אותי מהכיתה ומבייש אותי ככה? הוא אומר לי, בואי הצידה, אני אבטיח לך משהו, רק אל תבכי. בעוד שבע שנים... בעוד שבע שנים אני אתחתן איתך. הייתי כמובן מבסוטה. סיפרתי לכל החברות שלי שעוד שבע שנים אני מתחתנת עם יהודה. היום כשאני הולכת אחורה, אני הייתי נורא רצינית בקטע הזה. ומאז בשיעורים שלו שתקתי, הייתי ילדה טובה. לא, זה היה אחר פשוט מכל הלימוד. והמורה יהודה לרנר נחשב אז, אולי עד היום הוא נחשב כליצן לא קטן. מלי לימד אותנו חשבון וטבע, אם אני לא טועה. הוא היה מורה שעד לא ללמוד אצלו, הוא היה... יחסית מפוזר כמונו, היה לו תיק קרוע וחלק מהספרים שלו גם נפלו לו בדרך לכיתה וכל פעם היינו פונים אליו המורה יהודה, הנה יפה לך משהו מתיק ומחזירים לו איזה ספר שנפל לו וכו'. חקלאות על מאוד, אני חושבת שאת זה הוא אהב ללמד ו...
ואת זה אנחנו אהבנו לעשות. זה היה כיף. הרבה ירקות לא ראינו מזה, אבל כיף זה היה. מול בית הספר היה קרם של ברדיצ'בסקי, אז אנחנו שם למדנו לזמור גרמים על הקרם הזה. למשל, כשלמדנו על גוף אדם, הייתי מנתח את הילדים צפרדע, היינו מרדימים בכיתה צפרדע. ואני זוכרת שהשריר התכווץ תחת המכת חשמל, וזה היה מפעים. לא, זה היה אחרת פשוט מכל הלימודים. פשוט היה שונה ממה שעשינו עד אז. לא עשו, היום אם מורה היה עושה את זה, היו מעיפים אותו מחר הביתה. למשל חשמל. לקחתי את הכיתה, הוצאתי אותם החוצה, אמרתי לה, תנו ידיים אחד לשני, לקחתי גלגל אופניים, חיברתי לדינמו, הייתי מסובב את הגלגל, הם היו מקבלים זרם ומפסיקים. עד היום הם זוכרים, הילדים, את כל הדברים האלה, מה שאני סיפרתי להם אז. שיעור הם לא הזכרו, את הסיפור הם הזכרו. פעם אמר לי אריה וייס, שהיה תלמיד שלי, בבחינת כניסה לטכניון, הייתה שאלה שהוא לא מצא את התשובה כל כך מהר. פתאום הוא נזכר באיזה בדיחה שאני סיפרתי בנושא מסוים זה, וזו הייתה התשובה. אז אני אומר, בבית ספר יהודה היה כוכב. אני בתוך שעה הייתי מלמד כיתה, מציאת שורש רבועי של שני מספרים. הייתה תקופה יפה טובה, נהניתי מכל רגע. אחרי 10 שנים, אומר לי המפקח, אתה עובר לנהלת גן יבנה. גן יבנה היה בית ספר קטן של גן יבנה ובית ביצרון. והנה בא יהודה, בחור צעיר, חביב, עכשיו שהוא בן 35, והכניס משב רוח רענן לכיתות. הוא אדם מאוד מאוד נחמד וחביב ונעים, מדבר על כולם בגובה העיניים, כן. לא מתנשא, לא מפעיל לחץ. הייתה אווירה בלתי רגילה בחדר המורים, ממש היה כיף לעבוד, ואני חושבת שלתלמידים היה ממש כיף ללמוד. זה היו 10 שנים שממש נפלאות היו. שלעולם, בנושא הזה אני לא יכול ככה. כי היה לו ידע בכל הדברים, וחוץ מזה, כמו שידע לספר, הוא ידע גם ללמד. יהודה היה משחק בהפסקות עם הילדים. אני זוכרת שהוא שיחק מחניים, והוא היה מארגן במשחקים של מורים נגד תלמידים. זה בכלל היה לנו חדש. רציתי שיהיה לי מגרש כדורסל. במועצה המקומית גן יבנה שלטו הדתיים. באותה תקופה לא היו תקציבים לבתי ספר דתיים. המועצה לא הסכימה לאפשר השקעה בבית הספר הממלכתי בלבד. יהודה התייעץ עם המפקח. אם תשיג כסף, אנחנו נחזיר לך את זה. מהתקציב הזה שישנו, אתה תקבל את זה. יהודה בנה את המגרש מקרן משפחתית ללא מכרזים ובירוקרטיה. הוא הגיש את החשבון למפקח וקיבל החזר. השנה היה מבקר של משרד הפנים, הם סיפרו לו מה אני עשיתי בבית. הוא סיפר? המועצה. סיפרו, כן. שעקפת אותם. כן. ואז הוא כותב בדוח שלו, מנהל בית הספר, עושה בשטח בית הספר והמועצה כבשטח שלו. טוב, הערה, אסור לי היה לעשות את זה. קיבלתי מכתב של משרד החינוך שמבקשים שאני אגיב. אמרתי, זה בשביל להקים מגרש כדורסל, ואם זה הקשר שלי, אז אני מוכן לקבל כל עונש. העיקר שיש לי לילדים את המגרש הכדורסל. זה לא היה מגרש כדורסל מפואר, אבל זה היה מגרש שגם שימש להתעמלות וגם לאספלט. זה נגמר ככה בשקט, בלי שום דבר. היה ירנוע
שאחרי שגמרנו את מסיבת הסיום של בית ספר, מסיבה של כיתה ח', כל המורים ובני זוגם היו עולים על המכוניות והיינו נוסעים לגדרה, ללאה, זה היה שיא הבילוי, היינו מזמינים סטייקים ואוכלים ויושבים ומדברים. היום מאוד מקובל במקומות עבודה לעשות גיבוש לעובדים. אבל אז, בימים ההם בכלל, זאת עדיין לא היה מקובל. עכשיו 73, פרצה מלחמת יום כיפור, אני כמובן גויסתי. אחר כך היה עניין של בחירות, נבחרתי לראש המועצה, והעברתי את הניהול למורה שהייתה, לדעתי המתאימה. בכלל לא רציתי. לא התכוננתי להיות מנהלת וחשבתי שתפקיד האישה להיות בבית והוראה זה תפקיד לנשים ולא צריך מעבר לזה, צריך לגמור את הלימודים ולבוא הבאי, יעזור לך ואל תדאגי ותראי ואת תעשי קורס מנהלים והסכמתי, מה אני אגיד לך, הסכמתי, אני חושבת שבנובמבר היו הבחירות והוא זכה ברוטציה. אז אמרתי לו, תשמע, הוא היה צריך להיות הראשון. אז אמרתי לו, תשמע, בסדר, אבל רק לשנתיים שתיגמר הרוטציה, אז תחזור, אני יותר מזה, אני לא רוצה להיות מנהלת. וככה היה. אבל כשהגיע הזמן לרוטציה, אז הוא אמר לי, לא, אני לא חוזר לגן יבנה. אם מתפנה מקום בגדרה, אני אקח, ואם לא, אז בגדרות. גן יבנה תישאר שלך. אחרי שהייתי בתפקיד של ראש מועצה, קיבלתי ניהול בבית ספר בגדרות. אתה הצלת לי את שמוליק, בזמנו. תאמין לי, הצלת אותו. כן. המורה הייתה זורקת אותו, הייתה מוסרת אותו למנהל שהוא ככה וככה וככה, התחלפו למזלי אותו המנהלים והוא בא ונעיל את הבית ספר, ואז הבן שלי יום אחד לא היה בבית. יהודה ניהל את בית ספר גדרות במשך שנת לימודים אחת, לאחר מכן ניהל את בית ספר קריית עקרון במשך 10 שנים עד שיצא לפנסיה. נמאס לי, יצאתי לפנסיה בגיל 50 עם 67-68% של פנסיה. על היתרה קיבלתי את פיצויים. ואז אמרתי לאמא, בואי וניסע לארצות הברית. לקחתי את כל הכסף של הפיצויים, הכנתי תוכנית ונסענו לשלושה חודשים לארצות הברית. אני לוקח את האוטו בשדה התעופה, יוצא לחפש מקום לישון, לא חשוב לי איפה. נוסעים, שואלים כאן, שואלים שם, פתאום מצאנו שוטר. ואני שואל אותו, איפה יש כאן בית מלון, מקום לישון? ניסו כאן ישר, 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 תראו ככה וככה מטרים, תראו מצד שמאל. הגענו, דופק בדלת, הדלת נפתחת ככה, כן, מה אתם רוצים? לישון. טוב, איפה לשים את המזוודות? היא אומרת לי, מה? לאן להפיס את המזוודות? איפה להעמיד את האוטו? לאכול? אין פה, תלכו לשם. טוב, הכנסנו את האוטו לחנייה, הלכנו איזה 50 מטר לאכול, באנו למין מזנון כזה שזה... האמא אומרת, בואו נאכל ונברח מכאן. זה לא בינינו פה, המזנון הזה. למה? יש שם טיפוסים אפלים ו... אתה יודע, בקיצור, זה היה אפל. אפל. החלק האפל של בוסטון. בקיצור, אנחנו לוקחים את האוכל איתנו, אוכלים בחוץ, וחוזרים למלון לישון. מיטה עם מיטה עגולה, על הכיסויים יש חורים של סיגריות. האמא אומרת לי, לא מצא חן בעיניי. אני אומר לה, מה, כל היום התרוצצנו, מה, לא, נשאר, נשים את הראש וזה. טוב, אני הולך להתרחץ, חוזר, נשכב על המיטה, ואמא הלכה כבר גם כן להתרחץ,
אני נשכב על המיטה, אני רואה שמישהו מסתכל עליי ממעלה. כל התקרה הייתה מראה. אני התחלתי לצחוק. היא אומרת לי, מה אתה צוחק? היא אומרת, אתה בואי תראי. בקיצור, היא באה, היא רודלת רוח, אמרת לה, לא, בואי כבר נשען כאן, מה? אז זהו, השוטר הביא אותנו לבית זונות. לבורדל. הצד של החברות והצד הזה של להיות מעורה בקהילה, זה לעניות דעתי הדחף המרכזי. זאת הייתה הבמה שלו. הוא בחר במקצוע שהייתה לו נטייה נפשית לזה. הוא אהב להיות מורה, יהודה אהב ילדים. כן. והייתה לו גישה חמה וטובה ונעימה לילדים. כן. העניין של החקלאות נפל עליו באמת. כל הזמן שהייתי מבקר שם, אני לא זוכר שהיינו אפילו בקרן. וכיוון שהמשק נפל עליו, ההמשך של הלימודים, מה שאני חשבתי שאני צריך עוד להתקדם, הוא מצא את העניין דווקא בפעילות בקהילה. זאת הייתה הבמה שלו. אם כבר, אז הוא הרחיב את זה לתחום של העסקנות הפוליטית. המפלגה שהקמנו למד ג' יהודה יזם, לא הייתה מפלגה פוליטית, אם כי הייתה לה די קרבה למפלגות היותר, הקצת ימניות יותר מאשר שמאליות. הוא היה ציוני כללי. יהודה כינס קבוצה של פעילי גדרה ואנשים ציבוריים. הוא דיבר על התמודדות עם בעיות קשות, ולא היה לזה שום רווח מפלגתי, או זה בפירוש היה למען גדרה. והיו הבחירות, ואנחנו קיבלנו את ה... היו לנו שני קולות, מתוך 9. אבל בקונסטלציה שהייתה אז, יהודה קיבל אחר כך את רשות ה... אבל אי אפשר היה להגיע כמעט לשום החלטה. הייתה הרגשה כזאת, אם יהודה יצליח, אז יגידו שהוא יצליח, ואז הוא ימשיך וינהל את המושב. אם יהודה יקשל, אז אנחנו נוכל לעלות ולקבל את מקומו, אז נכשיל אותו. זו הייתה הרגשה שמה שלא נעשה הולך נגדנו. הוא די היה מתוסכל מזה, כי באמת היו לו חלומות גדולים, וזה פשוט נמנע ממנו לבצע. הוא רצה לפתור את בעיית הזוגות הצעירים, מאוד רצה. הוא רצה ליצור דיור זול, קל להשגה, ושיהיה מקום לזוגות הצעירים. וזה מצא חן בעיניי מאוד, כי זו הייתה גם אחת המטרות שלי. אז בעצם אנחנו מדברים פה על מאמץ גדול שהושקע לטובת קבוצת אוכלוסייה שלא היה שום סיכוי שתבחר בו. אני הגעתי למסקנה שהוא עושה את זה בתום לב, ביושר, והוא רוצה לפתור בעיות. והבעיות היו עד אין סוף. ואז הייתה, ההצעה המקובלת הייתה לעשות את זה איפה שהיום האנדרטה של הבנים עם הגן שמסביבה, להקים שם 4-5 בניינים גדולים, ואמרתי ליהודה, יהודה, לדעתי יש פה טעות שהיא תהיה בכייה לדורות. זאת הכניסה הראשית לגדרה, אם נקים פה בניינים, יש סכנה שאחרי 10-20 שנה הם יהפכו להיות סלאמס, ויהיה צורך לא לפנות אותם או לעשות משהו. בישיבת מועצה הגיעו נציגי הזוגות הצעירים, ביניהם היו כמה אלימים וולגרים בצורה איומה, והם התחילו ברגע שאמרנו שפה לא, והם עוד לא שמעו שיש לנו אלטרנטיבה, הם התחילו לצרוח על יהודה ועליי, גידופים ועלבונות בצורה איומה, ויהודה כל הזמן אומר, תקשיבו, תקשיבו, יש לנו פתרון. הם לא רצו לשמוע ולא רצו לקבל. התחושה הכללית אז הייתה... תורידו את האשכנזי הזה כי הוא לא יודע מה שאנחנו צריכים וזה לא מעניין אותו. והייתה שם תחושה בין האנשים שהיו, שהאשכנזים לא אכפת להם מה קורה לבני השכונות. זאת הייתה תקופת הפנתרים השחורים. המזרחיים נלחמו על שוויון. בזכות אבא שלך,
היה לי טוב מאוד. זה הייתה בגדרה משפחת פריזה מצפון אפריקה. אכלנו חול בצלחות, 6 ילדים, הוא ישב להיריון, מה אני אומר? עם דירת חדר וחצי ולא יכולים לקבל רישיון להגדיל את הדירה ולשפט. אבא הציע לו שיכתוב לשר הפנים ויגיד לו שמה זאת אומרת, אם לא ייתנו לו אפשרות לשכן את הילדים שלו כמו שצריך, הוא לוקח את המשפחה שלו וחוזר למרוקו. עשה מכתב שלחת לזבורה, מחר-מחרתיים, בוא תיקח רישיון של בנייה. כמובן הוא גם קיבל הלוואה בלי להחזיר. לקחנו אותה, לקחנו בניין בלי כסף. הספר התיכון בגדרה עמד לי גבוה. בתי ספר הקטנים לא קיבלו שעות ולא קיבלו תקציבים ולא יכלו להחזיק מעמד. אז היה יכול להיווצר מצב שבו ילדי גדרה היו נוסעים לרחובות והיה רכוש אבל היה ריק. אז אני באתי ברעיון ליעקב לרנר, שהיה ראש מועצת המועצה של באר טוביה, של הסרט, ולסוויסה, שהיה ראש מועצת מזכרת בתיה, של להקים איגוד ערים לחינוך. מי התנגד? בגדרה. חברי המועצה בגדרה התנגדו להקים את האזור, אנחנו מבטרים על הרכוש שלנו, מבטרים, מבטרים, מבטרים. לפי ההסכם שנחתם, היושב ראש הוא היה מגדרה, הגזבר היה מהסרט, והשלישי היה ממזכרת בתיה שהיא הייתה הקטנה. וכל פעם אני נהנה כבוד, עד שבאתי ואמרתי יעקב, אתה יודע מה, בוא נתחלף, תהיה אתה יושב ראש. העיקר בוא נגמור כל הוויכוחים האלה. הוויכוחים נגמרו והילדים למדו כאן בגדרה. ההצעה הייתה להקים מרכז חברתי כלשהו, קטן, גדול, בינוני, בעמק הנשר. ולעגו לי וצחקו ממני ורק יהודה אמר, מה אתם רוצים? זה רעיון נהדר. ואחרי 3 חודשים זה הוא עלה כהצעה של ראש המועצה, אז אם אני לא טועה, היה כהן, והוא הציע מעצמו לעשות מתנס בעמק הנשר, והוא התחיל לגלגל את זה. אבל, אתה מבין, הייתה, וזה נרשם, לזכותו בהיסטוריה, וזה אחד הדברים ששנינו, גם יהודה וגם אני, לא ידעתם לעשות. לא ידענו גם כל כך להתמודד עם זה. אני בזמנו זוכרת שעוד לפני שהתחילו לדבר על התוכנית לגדרה, באתי אליו בטענות ואמרתי לו, למה עושים את רחוב הבילויים? אז הוא אמר לי, למה את רוצה להעניש את האנשים שקנו את החלקות האלה ולא לתת להם אפשרות לבנות? למה חזנוב מסכן לא יוכל לממש, למשל, כן, לממש את הרכות? לי תהיה גדרה יפה ולהם יהיה פחות כסף. ואני חושבת שזו מחשבה נכונה והיה צריך למצוא פתרון צודק וגם משומר, אבל זה, אם שאלת אותי מה הוא חיפש, אז אני חושבת באמת בתום לב לשרת את האוכלוסייה, והיו לו גם כמה תפיסות של מה הוא רוצה לעשות עבור האוכלוסייה. יהודה היה באמת איש שאנחנו נורא אהבנו, ככה מארץ ישראל היפה. והמינוי שלו של יושב ראש מועצת מנהלים, ככה הזנה את כל המתחים שעשויים היו להיות או עלולים היו להיות בין עובדים והנהלה. ואנחנו אהבנו מאוד את זה שיהודה היה בת המדרשית, זה כזה ממארץ ישראל היפה, גדרה, בא עם התוצרת של האדמה, היה מביא לנו פירות מהמשק. איזה יושב ראש היה דבר כזה? זה לא בדיוק היה. הוא היה תמיד בשזוף, כולם היו פקידים חברים כאלה, ויהודה היה בשזוף, הוא בא מהשדות, הוא בא מהחוץ, הוא לא היה כזה אחד עם פקיד. ובאמת זאת הייתה תקופה מבחינתנו של תור הזהב, מבחינה זאת, שהייתה רגיעה וככה עבודה ועניין. באותה תקופה, בין 1982 ל-92, ישראל חוותה גם פריחה כלכלית וגם תהליך של היפתחות לעולם.
יהודה השתתף ביציאה של הקבוצה הישראלית הראשונה למרוקו בכיסוי של ילידי מרוקו החוזרים לביקור מולדת. השתתף ביצירת הקשר הראשון עם סין דרך יצירת קשר בין אוניברסיטת בייג'ין לבית ספר לתיירות ביוזמת הסינים. השתתף באירוח הביקור הראשון של שר התיירות המצרי בישראל. נסע לכנסים של ארגון סוכני הנסיעות בחו"ל. נירה, למרות הבוז שחסה כלפי תרבות קברי הקדושים, חשה נגיעה של קדושה בקבר הצדיק מפוצץ המצבות. צדיק שאי אפשר לבנות לו מצבה כי למחרת בבוקר מוצאים רק גל של אבנים. השירה ששומעים ברקע היא של השומר המוסלמי של קבר הצדיק. יהודה התפעל מתהליך הייצור של שמן הארגן המיוצר מפרי הנאכל על ידי עיזים, ולאחר מכן אוספים את הזרעים מהצואה ומפיקים שמן איכותי במיוחד. ויש לציין גם כן שאתה איש נחמד ונעים גם לשוחח איתך. דומה מאוד לארץ שלנו, השטחים הרבה יותר גדולים, עתיקות יפות. מיכאל קמפין היה עורך מבט לחדשות. שרי רצה, היה איזה בטבריה, איזה כינוס או משהו כזה שהוא השתתף בו ונעם, ודרש שיעשו אייטם של הכנס הזה עם הדברים שהוא נושא, ומיכאל בתור עורך לא הכניס אותו, והברשה דרש לזרוק את פנינה קאפין מבית ספר לתיירות, שמיכאל יאכל אותה. ואבא שלך עמד בפרץ ולא נתן לו לעשות את זה. זה דוגמה למה אהבנו את יהודה. שמה יותר קל משהו, הרי יש לכל עובד מחליף. הוא היה יכול לרצות את הברשה, להגיד לו, לפנינה, אין בעיה. הוא היה יכול לקנות עם זה משהו, כמו נסיעה לסין. או משהו כזה, לא יודעת איך זה הולך שם, אבל הוא לא נתן לפגוע בפנינה. יהודה לא הלך עד הסוף במה שקוראים לפוליטיקה, אתה מבין? מינוי פוליטי זה היה מינוי פוליטי, אבל היה ברגע שהוא נכנס לעניין, הוא נעקד לגופו של עניין. אני חושבת שהוא בין האנשים הבודדים שאני פגשתי, שראה באמת את תפקידו כשרה ציבור. זה דבר שאני לא נתקלתי קודם, ואני גם לא... וגם לא אחריו. מעבר לכל הדברים האלה, אני מאוד מאוד אוהבת את יהודה. ואני מאחלת לו הרבה הרבה בריאות ועוד הרבה הרבה שנים של עשייה. הוא למעשה מקפל בדמות שלו את ההיסטוריה של גדרה וגם של עם ישראל. היו כמה פעמים שעשינו מסיבות, ומסיבה הזאת אני זוכרת כי עשינו לאב את כיפורה. חפשנו והשתוללנו ושתינו ורקדנו, באמת מסיבות עד אור הבוקר. כן, זה היה אחד הטיולים היפים. בוא נגיד לך את האמת, שהיה כיף. זה היה כיף. היום אני חושבת שזה היו החיים הכי יפים שיכולים להיות. הווי וגם היום היו חיים כאלה לנכדים. יהודה, מזל טוב למלות ה-80, מסניף גדרה. אנחנו הולכים בדרכך.